בבקשה. אחת? כן. אני רוצה לראות אותך, תדעת. אני ממש תפוקה כאילו. אוקיי, הבנתי. היי. שלום. יש לי 1 יורו, ואני הולכת לקנות אוכל ליונים. הן כבר הולכות אחריי. תעקבי אחרי מי ממש. אני עוקבת. זה האוכל? יאללה, פתחי. קבלו. לא פתחתי עדיין, לא פתחתי. הן רעבות מאוד. לא יכולה לפתוח את זה בכלל. אני אביא לך, רגע. רק צריכה לפתוח את השקית בשביל זה.